ולכן אדם הראשון איבד את הכותנות אור, האורות שהיו לו בכותנות שלו, וכיוון שהוא איבד, צריך יוסף הצדיק לבוא לתקן את החטא הזה, כי יוסף הוא הבא בתור. אברהם, יצחק, יעקב, יוסף. מה יוסף? אבל ראובן. ראובן הוא לא הבכור. מה לא הבכור? כתוב שם ראובן בכורי אתה, כוחי וראשית עוני. ראובן הוא הבכור. לא ראובן הבכור, יוסף הבכור. בכור שורו עדר לו. איך יכול להיות? אבל ראובן הבכור. הזוהר כותב דברים מבהילים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. תשמעו מה כותב רבי שמעון, זה מבהיל על הרעיון. רחל אמנו הייתה צדיקה, לא רצתה להביש את אחותה לאה. מה עשתה? מסרה לה את הסימנים. אז באותו הלילה יעקב אבינו היה עם לאה. כשהוא עושה איתה מעשה, מה הוא חושב? שזאת רחל. נמצא ראובן בן התמורה. סימן רשמם באור החיים שולחן ערוך, לא ישתה בכוס זו ויחשוב על כוס אחרת. הילד הזה יוצא פושע, יוצא בן התמורה. ילד מהנשמה, מהקליפה, מהסטרא אחרא, מהשמרים של הבינה של הלמד יוד למד יוד תף. בגלל מה? בגלל ששתה בכוס זאת חשב על כוס אחרת. ואיך יכול להיות? הלא סוף סוף הגמרא בפסחים דף נ"ו אומרת, ראובן, שמעון, לוי, יהודה, יששכר, זבולון, דן, נפתלי, גד, אשר, יוסף ובנימין, כולם שבטי העדות לישראל קדושים, שם יה מעיד עליהם שלא חטאו, כולם צדיקים, הראובני, השמעוני, כולם מעיד עליהם הקדוש ברוך הוא שהם צדיקים. אז איך יכול להיות? אבל ראובן צריך להימשך לו נשמה מהקליפה חס ושלום. אומר הזוהר, כיוון שיעקב לא אשם והוא לא ידע, ובעל כורחו בא לו הדבר הזה לידיים שלו, לקח הקדוש ברוך הוא את המחשבה, תקשיבו טוב, לקח את המחשבה של יעקב כשהוא נמצא עם לאה ושמר את אותה מחשבה, ואחר כך כשהוא היה פעם ראשונה עם רחל באמת נטע הקדוש ברוך הוא את אותה מחשבה בתוך אותו החיבור, ולכן יוסף הצדיק הוא הבכור האמיתי, ולכן אצל יוסף כתוב בכור שורו עדר לו. למה? כי היא המחשבה הראשונה של יעקב אבינו בשעה שהוא בא לקיים מצוות פרו ורבו. מבהיל על הרעיון, מבהיל על הרעיון.